אנחנו בשלנו. שין נון חק, נכון? רגע, איפה היה פה דף? אבל הלימוד והברכות היום. לעילוי נשמת רחל רעיה בת רות. תהא נשמתה צרורה בצרור החיים. אמן. טוב, רבותיי. היינו באמצע הלכה. אז אנחנו ברור. אמרנו, אדם שרוצה יש לו חצר יותר מבית צעתיים שלא פתח אותה לדירה. אמרנו במקרה דוגמה שהוא קנה את החלק השני מהחבר שלו או בלי שקנה. המציאות היא שהרחבה שאחרי הבית שלו אין דלת שמה לצאת לכיוון הרחבה, כפי שאמרנו שהיו עושים פתח רק בכניסה, אבל ליציאה לכיוון החצר האחורית לא היו עושים פתח בשביל שיהיה נוח להשתמש. אז הוא רוצה עכשיו לטלטל שמה בחצר האחורית. אמרנו צריך שיפתח פתח מהבית שלו, כן? אז אם הוא פתח פתח ואחר כך הקיפו, אז זה מועיל. אבל זה היה, אם זה היה כבר מוכר, אז זה לא תופס. גם אם יפתח פתח, זה לא מועיל. למה? כיוון שהיה תשמישו לא בשביל בית דירה. אנחנו צריכים, יש יסוד, יש כלל, שעם זה אנחנו צריכים ללכת בכל ההלכות. מה ההבדל? אני רוצה להבין. אם הוא פתח את הפתח קודם, הוא פתח את הפתח אחר כך. מה זה משנה? אני רואה יש פתח היום. מהבית שלו יש לו יציאה לחצר. חצר גדולה, חצר מגודרת. מה הבעיה? למה שנגיד שאסור לו לטלטל בארבע עמות שמה? מה הסברה? צריכים להבין, מה הסברה? החכמים לא עשו סתם דברים. כן, אמרנו, יש הבדל. אם הוא פתח את הפתח קודם, ואחר כך עשה גדר, או שהוא קודם עשה את הגדר, ואחר כך פתח את הפתח. מה ההבדל? מה זה תעשה ולא מנעשוי? אתה מדבר בשבת. אתה אומר זה שבת, רשות היחיד. אתה מדבר רשות היחיד. זה רשות היחיד. זה משהו אחר, זה בסוכה. אבל אם אתה מדבר על רשות היחיד של שבת, אם יבוא בן אדם, יעשה מחיצות. באיזה צורה שיעשה מחיצות? אפילו כתוב בגמרא, אם מחיצה נעשית מאליה בשבת, גם כן זה נהיה רשות היחיד. אז מה הבעיה עכשיו? מה זה משנה מתי פתחתי את הפתח? אם אתה פותח, תלוי מה משרת את מה. האם החצר משרת את הבית, או הבית משרת את החצר? זה אתה צודק, לגבי מזוזה יש מחלוקת בין אשכנזים לספרדים. תלכו בבית של אשכנזים, תצאו מהסלון למרפסת. תראו באיזה צד הם שמים את המזוזה. בצד שמאל שלכם. הספרדים שמים את המזוזה של מרפסת בצד ימין. למה? אשכנזים אומרים דבר כזה. הסלון הוא עיקר. אז המרפסת היא כאילו נסחפת לסלון. אז כשאתה נכנס מהמרפסת לסלון זה העיקר. אז לכן אתה צריך לשים את המזוזה כשאתה עומד בסלון זה בצד שמאל. אבל הספרדים לא עושים כך, בכל מקרה, זה פתח, זה עוד פתח שבפנים, אתה צריך לשים את המזוזה בצד ימין. אבל הם אומרים לא, הפוך. תמיד, העיקר זה שאתה נכנס מהמרפסת לסלון. הסלון הוא החדר העיקרי. אז אתה מסתכל מה העיקרי, מה לא העיקרי. אז אותו דבר, אם אתה עשית בית, יש לו פתח, אבל, נכון, אבל זה לא בדיוק הסברה, כי זה לא בדיוק צריך להועיל, כי לגבי רשות היחיד, מה זה אכפת לי? היום יש לי מקום בכוח מחיצות, זה רשות היחיד של שבת, מה אני עכשיו צריך ללכת להתחיל לבוא לעשות חשבונות, מה עשית, מה משרת? אין, ברגע שאני רשות היחיד, הוא נעשה עם מחיצות, זה יש לו דין רשות היחיד. מה הסברה שלנו שאנחנו נגיד,
שבכל זאת, כמה שאתה פתרת את הפתח אחר כך, אז לא, אז אסור לך לדלתת. צריך לעשות שינוי במחיצות, תכף נראה מה צריך לעשות, בשביל שיקרה שקודם פתח את הפתח ואחרי זה עשית לגדל. מה התשובה? התשובה היא כזו. מה? הלו, כן אבא. בסדר. לא, אמרנו שיכול לטעות, להתבלבל בין זה לרשות הרבים. אז כאן אנחנו נסדר את הסברה ואז נבין את זה. הרי בכלל שאלנו שאלה. המקום הוא קו מחיצות, מה זה בית צעתיים? אמרנו בית צעתיים זה 35 מטר על 35 מטר, זה לא נחשב לגדול. כן, דונם ורבע, מה זה 35 מטר? כמה זה 35 מטר? זה כלום. זה נגיד פעמיים בבית מדרש הזה, זהו. אז כבר המקום הזה אמרנו שבכל זאת, כמה שחצר המשכן היה בגודל הזה, יותר מחצר המשכן, אמרו החכמים, אפילו שזה מגודר, יש לזה ארבע קירות, אבל מה הבעיה? אין בזה בית דירה. פרדס, גינה, מקום ריק. כשזה מקום ריק, אמרו חכמים, אתה כשהגיע לגודל הזה, אתה יכול להתבלבל ברשות הרבים. ולמה? כי אמרנו רשות הרבים, שאלנו שאלה. מי יכול עוד פעם להגיד לנו, מה הגודל של רשות הרבים? מי יכול להגיד? מה הגודל של רשות הרבים? אמרנו. מה הגודל של רשות הרבים? תגידו לי במטרים. 8 מטר על 8 מטר זה רשות הרבים. זה נשמע לכם? פחות משליש. רשות הרבים זה 8 מטר על 8 מטר. זה גם רשות הרבים. כמובן שיש לו את התנאים, זה יהיה רשות הרבים. אז ממילא מובן. אז 35 מטר על 35 מטר זה כבר נקרא ענק לעומת 8 מטר על 8 מטר. אז פה אמרו חכמים, כיוון שאתה יכול להתבלבל בין זה לרשות הרבים. שמה ההבדל? פה יש מחיצה, פה אין מחיצה. אבל שניהם ריקים. כיוון שזה ריק, אמרו חכמים, אתה יכול להתבלבל איתו. עד בצעתיים, כיוון שהחצר המשכן ככה, אנחנו לא נוכל להגיד שאתה תתבלבל. כי זה חצר המשכן. אמרנו, מלאכה שלא היה במשכן, לא יכולים לחייב עליה. גם חכמים לא עשו גזרות בזה. אבל ברגע שעברת את חצר המשכן, וזה מקום ריק, אתם שומעים, טוב, טוב, תכניסו את זה, מקום ריק. כיוון שזה מקום ריק, אתה יכול להתבלבל ברשות הרבים. אמרו חכמים, אפילו שיש גדרות, אפילו שזה מגודר, אבל זה ריק. כיוון שהוא ריק, אתה יכול לבלבל ברשות הרבים. אבל אם זה לא ריק, תשמעו טוב, אם זה לא ריק, אלא מה? יש לך בית בפנים, אז אפילו שיהיה גדול מכאן ועד סוף העולם, העיקר זה פה, זה בית, זה דיורים, זה לא יתחלף ברשות הרבים. כי זה החצר של הבית. כאן נגיעים קצת לסברה שאמרתם. ועכשיו אנחנו נבין כשאין בפנים בית, יש בית אבל עוד לא, או חכה, כשאין בפנים בית, אז מה אני אומר? תשמע, המקום הזה נחשב למקום ריק. אותו הדבר אם יש בית אבל לא פתחת פתח. אז חכה, כשלא פתחת פתח והיה לזה כבר איזה שם כזה, כאילו נעשה לזה, קיבל שם של מקום שהוא לא לבית דירה. גם כשפתחת פתח, יגידו, אולי עוד מעט אתה תסתום אותו. או שבכל מקרה, כיוון שכבר היה איזה שם, קיבל שם המקום הזה, שהוא לא לבית דירה. לכן, מה אתה צריך לעשות? אחרי שפתחת את הפתח, תעשה עוד פעם איזה גדר, ואז אתה מראה שהנה הגדר הזו נעשתה כן לשם הדירה. אז כיוון שהיה מקודם, היה לו כבר שם שהוא לא לבית דירה, אז כבר קיבל את השם שלו. זה הסברה. אז עכשיו לכן, תכף אנחנו נראה, אם בכל מקרה עשית דבר כזה,
פתחת את הפתח אחר כך, באה אשתך אמרה לך, לא, תעשי פתח עכשיו מפה. הלכת, הבאת המסור הזה שחותך, חותך ככה, עושה לך בדיוק במידה, לשים דלת לדלת שם. אבל כבר היה מגודר. מה יעשה? תכף נראה איך יעשה במחיצות, יפרוץ את זה 10 אמות ויחזיר, ויש בזה דינים. אז אנחנו נקרא ככה, ואם היה מוקף שלא לשם דירה ורוצה להקיפו לדירה, כן? זה לא היה מוקף לשם דירה, לא היה לו פתח, לא היה מוקף לשם דירה, פתאום עכשיו הוא החליט לפתוח פתח ולעשות את זה מוקף לשם דירה, או שהוא רוצה בשבת לטלטל שם, אז הוא רוצה לתקן את המקום הזה, מה יעשה? איך יעשה שהוא יוכל לטלטל בשבת? בוא נראה, יש לנו כמה סוגים של דברים שאפשר לעשות, ונתחיל לקרוא. מי יש לו שיכול לקרוא? סעיד ב', תקרא מסעיד ב', אנחנו כבר באמצע סעיד ב', תקרא. שינון חץ סעיד ב'. הוא לא נקרא מוקף לדירה, זה שבנה בו לדירה, או שפתח לו פתח מביתו, ואחר כך הקיפו. ואם היה מוקף שלא לשם דירה, ורוצה להקיפו לדירה, אין צריך לפרוץ בו, אלא יפרוץ בו פריצה ויותר. יותר מ-10 נמצא בית פתוח בו ולא היקף. ויחזור ולגדור הפריסה כולה, או אמה היתרה על 10 אמות ועשר אמות פתחים, והרי הוא פתוח, אוי בסוף הוא קרב, תעצור, תעצור, מספיק. זאת אומרת, הוא יפרח 10 אמות. בוא נסביר. ואם היה מוקף שלא לשם דירה, ורוצה להקיפו לדירה, אינו צריך לפרוץ כולו. מה, יוריד את כל הדירות? לא, רק 10 אמות. מי יעשה דבר כזה? 10 אמות. אומר ככה, אלא יפרוץ בו פרצה ביותר מ10. קצת יותר מ10. מה שאתה צריך לעשות זה דבר כזה. אנחנו יודעים, בכל דיני התורה, יש לנו מושג של ביטולים. בלי המושג הזה, לא יכולנו לחיות. התורה היא כולה חיים. לכן כל דיני התורה, כולם אמת, חיים ושלום. ברגע שאתה עשית פרצה, פרצה זה 10 אמות. 10 אמות זה 5 מטר. כשיש לך חצר גודל 5 מטר, זה, כשיש פתח כזה גדול, יותר מחמש זאת אומרת, זה כבר נחשב חצר פרוצה. למה? כנראה שגם לא עושים דלת בגודל הזה. זה לא שזה תגיד, זה פתח, כשאדם נכנס, עושה פתח. כמה זה פתח? 80, 70 מטר, זה כבר נקרא, אתם יודעים, בבתי החולים, עושים 1.20 מטר את הדלת. למה? שיש מיטות גדולות ושמסתובבים, שיכנסו והכל. אבל אם זה 1.5 מטר, זה כבר אני לא יודע. אבל אם זה יהיה 5 מטר, כמה שער יפו יש בו? עובר מכונית, 3 מטר. אין יותר משלוש מטר. מה זה של הכביש? איזה מכוניות? מה זה שער יפו? אתה הולך, אתה נכנס בתוך השער, מה? לא יודע מה אתה מדבר, על כל פנים גם כשעוברת מכונית. אבל אני חושב מכונית עתיקה? אבל אני יש לי בטח אישור, מה אתה חושב? אז יש שם את הארמנים שם שנכנסים, מה אתה חושב? החומה זה מהצד. כן. צריך לבדוק את זה, אבל גם שיהיה, שתדע, כניסה לחנייה, אתם יודעים מה הגודל שלה? כניסה לחנייה, יש לכם... 4 מטר, מקסימום. 3 מטר. לא, קצת יותר. 3 מטר, זה כניסה לחנייה. כשרוצים לעשות ששני מכוניות ייכנסו ויפלת על חזקיה. ניקב כמוציא זית וסתמו. וחזר וניקב כמוציא זית וסתמו. עד שישלימו למוציא רימון מהו. מה נגיד כמה בתים? נגיד, אולי זה כבר הכלי הזה, כיוון שכבר יש לו כזה עוג גדול, אפילו סתמת אותו, כבר התבטל מתורת כלי, נגיד. התבטל, אולי נגיד שהתבטל מתורת כלי. כי זה רואים צלקת על הכלי, כזה צלקת גדולה, אז כבר מרגישים שהכלי הזה כבר היה פתוח, ורק אחרי זה סתמת אותו.
רגע, בוא נקרא את הגמרא. ואמר לרבי יוחנן, רבי, שנית לנו סנדל שנפסקה אחת מאוזנה ותקנה, תמי מדרס. נפסקה שנייה ותקנה, טהור מן המדרס. אבל תמי מגע המדרס. אמרת, עלה מה שנה ראשונה דה קיימה, שנייה נמי הקיימה ראשונה, ואמרת לנו, עלה פנים חדשות באו לכאן. החנמי, פנים חדשות באו לכאן. קרא עלה לדן בר איניש. אמר לו, סברה טובה, אמר, זה מלאך זה. זה לא בן אדם. איקה דאמרי כגון דן. ברנש, זה נקרא בן אדם. אמר לו, סברה טובה, אמר, תראה, פנים חדשות באו לכאן. אתה רואה שזה דבר חדש. אז מרגישים שהיה פה נקב גדול וסתמת אותו. זה לגבי טומאה וטהרה. אבל אומרת הגמרא, לגבי מה שאנחנו מדברים, אז אנחנו גם כן נשתמש בסברה הזאת הפוך. כיוון שפנים חדשות באו לכאן, הגדר הזו, רואים שהיא גדר חדשה, אז אנחנו נגיד שזה נקרא שפרה, שפתח ואחר כך גדר. אפילו שעשה את זה אמה, אמה. אפילו שעשה אמה, אמה, אבל כיוון שבסך הכללי יש פה פנים חדשות, אתה רואה 11 אמות, אתה רואה גדר חדשה. בכלי, אז הגמרא אמרה שזה פנים חדשות, אז יהיה טהור. טוב, זה מה שנוגע לענייננו, שזה פנים חדשות. כן. לא, יש לו מהצד השני. לא מצטרף. אמרנו, היה חצר מפה, חצר מפה. כן, מה שאל שאלה שם? זה כבר שאלנו. טוב, על כל פנים, גם בזה יש דינים, איזה גודל רימון, אז כפי שאמר שיגדלו שלוש רימונים ביחד, לפעמים אתה בא לעץ, אתה רואה, בדרך כלל אנחנו משתדלים, בחג הסוכות, לעטר את הסוכה במיני פירות. איך מעטרים את הסוכה? עולה, איך לוקח איזה גזע אחד של תמרים, ככה שם, מעל הדלת, כן? אתה מרגיש את גם דקל וגם גזע עם תמרים, הם מתחילים להתבשל לאט לאט, אז אסור לאכול מהם בחג, או שיעשה תנאי או שיחכה אחרי החג. אבל גם מה אנחנו עושים? לוקחים רימונים, תראו בשוק מוכרים רימונים עם עלים ככה יפה, אני יושב על הבסטה מחפש לראות שיש מחוברים, זה יותר יפה. שני רימונים מחוברים יחד, גודלים שניים על ענף, אתה לוקח את הענף הזה, תולה אותו בסוכה. אה, כמה פעמים נכנסו אצלי לסוכה, אומרים, אה, מרגישים סוכה בבגדד. לא כמו היום, רק קישוטים, שמים מנורות, שמים, אני לא יודע. היו מעטרים את זה בכל מיני פירות יפים. אז גם אתרוגים. יש איזה שני אתרוגים, גדולים יחד שניים, אה, זה לתלות בסוכה. זה נדיר. אז גם ברימונים, לא נדיר, יש. לאכול אותו אחרי אחד. אחרי אחד. טוב, בסדר, אני לא עושה תנאי. אני רוצה שיהיה איזה קדושה של הסוכה. כן? אז עכשיו, אם יש לו שלושה רימונים, זה עוד יותר יפה. אז אומר, כשיש שלושה רימונים בוגדים על ענף אחד ביחד מחוברים, זה אף פעם לא יהיה רימון גדול. אז רימון אחד כזה. טוב, זה מה שהסביר. אנחנו ממשיכים. הרמה. עכשיו הרמה בא עם עוד רעיונות. למה? כי קשה לבן אדם, אמרנו, לפרוץ פתח כזה גדול ואחרי זה להתחיל לבנות אותו. למה? כשאתה פורץ חצי מטר, כן? אתה שובר חצי מטר, לוקח ברזלים של חצי מטר, שם מחדש, שם קצת מלט, גמרנו, עשית. אבל אם זה יהיה פתח של 5 מטר גודל, איך תרעיל? איך תתחיל לבנות את זה? אתה צריך להתאמך אחד בשני, אז זה עבודה קשה יותר. עכשיו, אומר הרמה, אבל גם זה קשה לו. קשה לו. איך תתחיל לשבור את הקיר, תביא מנדס,
איך הקיר הזה יעמוד, ואיך תעשה, זה בעיות. ישברו האבנים של הקיר, לך תבנה אותם מחדש, תביא אבנים חדשות, זה בעיה. אז מה יעשה? אומר הרמ"א, אומנם הרמ"א אומר שזה, המשנה ברורה גם כן אומר שאנחנו לא פוסקים את זה להלכה, אבל הוא מביא רעיון אחר מהגאון מווילנה. אבל לא דבר כזה. אם קשה עליו לפרוץ את הכותל, מה יעשה? זה נקרא לעשות קומבינה. הוא ייקח עפר, יביא הרבה עפר, להביא עפר זה לא קשה, ועפר אחר ייקח בתחת הבית. יביא עגלות, יש לו פועלים ימלאו עפר, סיתמו פלישתים וימלאו עפר. ייקח משני צידי הכותל, נגיד עכשיו הנה, זה הגדר, כן? זה הגדר. ימלא עפר ככה וימלא עפר ככה, משני הצדדים ימלא עפר, כן? לא, תכף נראה. המשנה ברורה כותב שצריך, שמדובר פה על כותל בגובה 20 אמה. טוב, אבל אנחנו לא ניכנס לכל הפרטים, אנחנו לא נתעכב. רבותיי, הזמן שלנו קצר, אני מחילה. ישים עפר מכאן ועפר מכאן. עכשיו מה נהיה? תגידו מה נהיה? אין גדר. למה? אנשים עולים ונכנסים, גמרנו, אין גדר. ביטל את הגדר, ביטל אותה. באיזה אורך הוא עושה את הפן הזה? אז כתוב משני צדדים ברוחב עפר רחב מארבעה באורך 10 אמות באורך הכותל. זה הסיפור. עכשיו ישים עפר, באים האנשים, פתאום הוא מסתכל בחצר שלו, כל הכבשים בפנים. למה? עולים, יורדים, כולם נכנסים. אז מה? זה כבר נחשב שאין לו גדר. ביטל את הגדר. אומר הרמ"א, אבל כמה זמן יעשה את זה? אומר שיתעכב שם שבת אחת, שבוע אחד, יישאר ככה. ואז זה נחשב שיתבטל הגדר. למה? אם ישים אותו יום אחד, בסדר, שם את העפר, רוצה את העפר, זה לא נקרא שיתבטל הגדר. זמני. אבל אם זה כבר היה שבוע אחד, והיה שם הכל הזה, גדר הזו כאילו התבטלה, עכשיו שאתה תיקח את העפר בחזרה, כאילו בנית את הגדר מחדש. זה רעיון. זה רעיון, נכון? היה שווה לבוא היום. גם מחר שווה לבוא, תדעו לכם. כל יום שווה לבוא. אז אומר, ואם אין בגובה עפר 10, אם כן אבי כאילו פרץ שם הקודש של שישה גנגובה אל 10 למעלה מן העפר דבי כקעית הכפר. בא מחוזר ולוקם שם רק אבי בתלו שם שבת אחת. ויש חוקים, והעפר לא אבי ביטול, אלא אם כן עתיד, אין עתיד לפנותו לעולם. אומר לו, אדם, עפר, תראה הרבה רעים, בא מסעית, מוריד לך חומר, מוריד לך חול, אפילו אם עומד שבוע, אבל אתה יודע, אתה מוציא את זה. אז ממילא זה לא יכול להיות עפר שעכשיו שיתבטל הגדר בגללו, אלא כי עפר תמיד אתה תפנה אותו בסוף. רק אם דעתך להשאיר את זה לעולם, אז לא עשה כלום. אומר המשנה ברורה, יש רעיון אחר. מה יש רעיון אחר? כותב המשנה ברורה ככה: ועיין באחרונים שדעתם להוריד כסברה כמה להקל, ועיין בביאור הגרא, ביאור הלכה, שהגרא חולק על עיקר דין זה. לא מסכים עם הדין הזה. גם מרן, שלא הביא את הדין הזה, כי אין דעתו נוחה בזה, צריך ממש לפרוץ את הגדר ולחזור ולבנות אותו. כותב אבל המשנה ברורה ככה: ולפי המבואר בסעיף ו', יש עצה שלא יצטרך לפרוץ את הכותל. דהיינו, שיעשה מחיצה שהיא גבוה 10 טפחים באורך יותר מ-10 אמות, ורחוקה ממנה 3 טפחים. הוא אומר, בוא תחשוב בראש יהודי.
אתה יודע שאתה צריך ללכת ולבנות את הכותל הזה מחדש. בשביל מה לך להרוס ולבנות, לעבוד שלוש פעמים? אומר, לך תבנה עוד גדר על יד הגדר הזו. מבינים או לא מבינים? לא עפר, גמרנו עם העפר. העפר גמרנו. ואל עפר תשוב. נגמר העפר, שקענו ממנו. עכשיו מדברים לא עפר ולא שום דבר. מדברים, עכשיו יש לך גדר. אתה אומר, מה אני אלך לפרוץ אותה? רק צריך להביא, להוריד את הגדר צריך להביא, לשלם על זה הרבה כסף. אומר, בשביל מה? תיקח 10 אמות בגדר, תבנה על ידם גדר, גדר בתוך גדר, בפנים, בחוץ, מה זה משנה? בחוץ, אם זה בחוץ, זה לא שלו. מה, יבנה על המדרכה? יבוא העירייה. לא, אז חכה, זה לא ככה. לא ככה. הוא אומר, רחוקה 3 טפחים. תכף אנחנו נראה, יש הרבה דינים, אנחנו בעזרת השם נלמד אותם מחר, מחרתיים. מה קורה אם יש לאדם, תשמעו טוב, יש לאדם יותר מבית צעתיים, שלא הוקף לדירה. עכשיו הוא לא רוצה לפתוח שם הפתח מהבית שלו, לא רוצה לעשות שום דבר, אבל הוא רוצה לטלטל בפנים בשבת. מה יעשה? אם זה בדיוק קצת יותר מבית צעתיים, יש כל מיני דרכים שהוא ממעט קצת את המקום, ואז זה נהיה בית צעתיים, ואז מותר לו לטלטל. שומעים את הרעיון? יש לו במקום 35 מטר, 35.5 מטר. אז יש לו בעיה של 0.5 מטר. עכשיו, מה יעשה? אנחנו נראה כל מיני דרכים, אם יעשה עמוד באמצע, אז נהיה מקום יותר קטן. זה תופס או לא תופס? נדבר על זה. אבל מה קורה אם הוא לוקח ועפר אחר ייקח וטח את הבית? לקח, הביא פועל, הביא לו, איך קוראים לטיח הזה ששמים על הטיח? שליחט. הביא שליחט עבה ככה, תמלא על הקיר. ברגע שמילא אותו, נהיה מקום קטן, פחות מבית צעתיים. זה מועיל או לא מועיל? הבנתם או לא הבנתם? עוד פעם. המקום היה בגודל 36 מטר על 36, זה גדול. הוא רוצה להקטין אותו, להקטין את החלל, ואז יהיה פחות מבית צעתיים. מה עושה? יש לו רעיון. יעשה טיח עוד עוד עבה עבה עבה, נקטן המקום. כמו שפעם אחת הבאנו איזה בעל מקצוע, רוצה לעשות קרמיקה במטבח. עכשיו, זה שעשה את השיש, במדד, עשה שיש, השאיר בשביל התנור של, של הבישול, התנור הפייה והגז, הקיריים והתנור, השאיר 65 סנטימטר. אמר, תנור, רוב התנורים שנמכרים היום זה 60, אז עוד 5 סנטימטר זה מצוין. אבל הוא מדד את זה לפני הקרמיקה. בא זה שעושה את הקרמיקה, מה זה מעניין אותו? לקח מלט, שם את הקרמיקה, נהיה 59. וואי וואי וואי, עכשיו מה תעשה? מה תעשה עכשיו? אתה יודע מה זה לשבור את כל הקרמיקה? ולא תמצא אותו הקרמיקה שיש, קנית בדיוק איזה... לחתוך מהשייש. לא, אז אם השייש עושים אותו שפה קצת בולט, לפעמים חותכים את השייש, זה מועיל. אבל על כל פנים, כן, הוא תח, עשה, טיח, מקטין. כן, אז זה מה שאנחנו נלמד עוד מעט, נגיע לעניין הזה. אבל, אם הוא רוצה, אומר, תראה, אני לא יכול להקטין. למה אני לא יכול להקטין? כי יש לי מטר שלם להקטין. מה, אני אעשה טיח עובי מטר?
אי אפשר. הרי אמרנו במקום 35 יש לו 36. מה זה תעפר? זה לא מועיל, כי אמרנו זה לא מבטל. מה יעשה? הוא אומר תעזוב אותי, מה אני ארוס את הגדר, מה אני... נעשה עוד גדר! לוקח צד אחד של החצר, עושה עוד גדר, קיר גבס. אבל תשמעו טוב, אם הוא עושה את זה קרוב לגדר הראשונה, תראו פה זה הלכה בתוך הלכה, אם הוא עושה את זה קרוב לגדר הראשונה, אז מה נהיה? אם זה יבוד, שלוש טפחים, אז זה נחשב לאותו הקיר. אבל במציאות התמעט, לא, זה לא מועיל. למה? כי אחרי הכל אני מסתכל על כל ההיקף שהיה קודם, הוא מתבטל, הקיר החדש מתבטל הקיר הראשון. אז אם זה שלוש טפחים, זה נהיה לבוד. מה צריך לעשות? להרחיק שלוש טפחים ולעשות גדר חדשה. זה אנחנו נראה בהלכה ו', בהלכה האחרונה בסימן, אם אני לא טועה, בוא נראה. לא, לא, זה הלכה ו', אז גם בשיח זה הוא לא הכיר. לא, זה לא מועיל, זה שאתה לא... זה נקרא שאתה מוסיף על הכותל הישן. טוב, נכון, אבל אם זה מתמעט, אתה צודק, ברגע שהתמעט, התמעט. אבל אני רוצה שיהיה רק מחיצה חדשה, אני מדבר על מקום ענק, שאתה לא יכול למעט אותו, 100 מטר על 100 מטר. אז עכשיו מה אתה רוצה? רק להגיד שיש לי פה מחיצה חדשה. אז אם זה קרוב שלושה שפחים, זה לא נקרא מחיצה חדשה. למה? זה אבוד לכותל הישן, כאילו נשאר הכותל הישן, כאילו רק הכותל הישן קצת התרחק. לא, זה לא טוב. אבל לא מדובר במקום גדול, גדול. לא, לא, מדברים על מקום שלא ממעט אותו. אנחנו מדברים על מקום גדול. 100 מטר על 100 מטר. רק הוא רוצה להגיד שעושה מחיצה חדשה. אז אומר, אם אתה מרחיק את זה שלוש טפחים, זה נחשב למחיצה חדשה. אבל אם זה פחות משלושה, זה לבוד לראשונה, אז כאילו הוספת על המחיצה הראשונה, לא נחשב מחיצה חדשה. מבינים? אז אומר המשנה ברורה, תעשה ככה. תיקח, במקום להרוס את הקיר, במקום לעשות בעיות, תיקח במקום אחד 10 אמות, 11 אמות, תעשה מחיצה שמה, וגמרנו. וזה נקרא הוקף לדירה. אבל אומר המשנה ברורה, דבר אחד חשוב שצריכים לדעת, אסור לך להוריד את המחיצה השנייה. אם אתה תוריד בסוף את המחיצה השנייה, חוזר לאיסור הראשון. לא הבנת. הוא לקח, היה מחיצה רגילה. הוא רוצה להגיד שעושה מחיצה חדשה, לא להקטין. מקום גדול. אז הוא עשה עוד מחיצה. עכשיו אחרי שעשה עוד מחיצה, הוא אומר עכשיו זה נראה שהוקף לשם דירה. נכון? יפה, הוא רוצה להוריד אותה. את החדשה. אבל המחיצה השנייה שהוא עשה... עוד פעם, אנחנו נחזור. יש לך מקום גדול שלא מוקף לדירה. הוא עכשיו עושה שם דירה. אבל זה לא מועיל, כי זה לא מוקף לדירה. אז הוא לוקח 10 אמות, עושה קיר חדש. לא צריך לבטל, מה לבטל? אמרנו מקודם צריך לבטל את הגדר. אבל לא, אם הוא עושה קיר חדש, אז כאילו הוא עושה סדר חדש, זה נקרא. זה הרעיון שהמבין הגאון מבינה, אומר זה רעיון חדש. תעשה 10 אמות גדר חדש, כאילו עשית דבר חדש. אבל אם אתה תוריד את זה, זה לא נשאר כבר בשם שלו. חוזר לאיסורו הראשון. בעפר כן, כי בעפר ביטלת את הגדר הראשונה. פה שאתה עושה עוד גדר, לא ביטלת את הגדר הראשונה. זה דומי, אבל בכל זאת הגדר הראשונה אף פעם לא התבטלה. הגדר הראשונה תמיד נשארה. יש לך גדר בתוך גדר, לא התבטלה. כשאתה שם עפר, הסברה של העפר
שביטלת לגמרי את הגדר. פנים חדשות. 10 אמות מספיק. טוב, הרב הגיע, הרב יש לו חידושים נפלאים בעזרת השם. ברוך הבא כבוד הרב. כל טוב לכם. לעילוי, עוד פעם, אנחנו היום לעילוי נשמת רחל רעיה בת רות, עליה שם, נשמת עצור, רבי צרור החיים.